סיפור הציפות, כמו שתופסים תרנגולת בשתי ידיים ושוחטים אותה וזה מסובך. נו. ודאי ודאי בעניין של מליקה. מה הבעיה בזה? אתה רואה פה את החיבור הזה כאן? אם אתה תמשוך את זה כאן למעלה, זה יקרה בוקה דאטמה. מה יקרה? בוקה דאטמה, זה שף מדופה, זה מטריף. ברגע שהוא טרף, אני לא יכול להקריב אותו. אתה ניסית? מה, בוקה דאטמה? מה קורה? הוא קצת, הוא... אתה תמשוך לו, לא, לא, זה לא קצת הוא. זה רמב"ם ורש"י, זה לא הוא. מה? זה מדויק. אז רש"י, אז מה, אז איך רש"י... רש"י אומר להכניס, רש"י, כולם אומרים, להכניס בין זרת לבין שתי אצבעות. זה מימר את הגמרא. אוקיי, נו. תראה, זה הגמרא אומר, זה לא נמצאת עם... אז איך אתה יכול, אם זה הכל ביד אחת, איך אתה... זה עוד, אני אסקל הבעיה היא לרגליים. לא, גם, הם מציירים, הם צריכים להחליט, גם פה. לא, עזוב, בואו נדבר על זה כל הכל. אותו בעיה שפה יש פה, כי מה הבעיה? אם שניהם היו באותו כיוון כמו שהוא עושה, לא הייתה בעיה. אבל להיות וזה בכיוון אחד, וזה בכיוון שני, אז אם אני עושה את זה ככה, כן, זה לא טבעי, בסדר. לא, לא רק שזה לא טבעי, גם זה לא יעזור לי, איפה אני עכשיו, מה אני עושה? איך אתה עושה את המליקה? את המליקה עצמה. כי המליקה עם פה. אני צריך לסובב לו את הראש, ואז לבצע את המליקה מכאן. כן, והוא חי, זה לא ככה כמו... ברור, אז מה הוא מסביר? זה רש"י? זה איך הוא מצייר את רש"י. אז איך באמת הוא עושה את המליקה לפי רש"י? רש"י איך אומר? עם הציפורן? רש"י כותב. מה הוא כותב? זה ממש לא טבעי, שכל הגוף הוא למעלה. הנה, אפשר כל הגוף למעלה. כן, אבל זה לא טבעי. איך תתפוס אותו טוב? הנה, זה, הנה. הוא יזוז, זה קשה יותר. תעשה, תעשה את זה, תעשה את זה. לזה אני אומר שאומרים ציפר מליגה וציפר מבר, זה מה שהם הסתבכו. רגע, איפה... אם הציפרה... מה כתוב בגמרא? לא כתוב כמו... מה כתוב כתוב? למה לא כתוב? אמר בזהיר, איפה כתוב? בזהיר, אמר איפה זה שנייה? כותב, בטח זה, מי אמר את זה? מה, אתה תופס? זה עוד אחד אחורה. אמר רבי, מה? רגע. רגע, יכול להיות שזה שנייה אחת, רק רגע. לא עוד אחד, רק שנייה. תן לי רגע לנסות. זה בזבוכים. לא, אבל זה מביא את זה רש"י מחווה, יש אבני ואת זה. אמר זוטרא בר טוביא. זה דף סונדד. אמר רב, כיצד מולכין חלת העוף, אוחז שני גפיה בשתי אצבעותיו, ושתי רגליים בשתי אצבעות, ומותח צווארה. אוחז שני גפיה בשתי אצבעותיו, ושתי רגליים בשתי אצבעות. ושתי רגליים בשתי אצבעותיו. נכון, זהו, יש לנו חמש אצבעות. זאת אומרת שזה אוחז אבל. אוחז הכוונה שזה... עכשיו, מה שמסביר, מה זה אוחז? רגע, וזהו, גמרנו. והבוהן! רגע, הוא מותח צווארה על רוחב גודלו. הוא מולכה. הוא מולכה. יפה. הוא מותח צווארה על רוחב גודלו, מה זה אומר? גודלו. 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 על רוחב גודלו, מותח, זאת אומרת, כנראה של למתוח אותו, הוא לא היה במקום הפשוט פה. הוא מולכה... נו, מה הבנת? לא אמרתי שאני הבנתי, אבל אני רק אומר... לא, אז... הוא... שתי אצבעותיו... בוא נגיד, יש לנו פה דברים בסיסיים. אוחז שני גפה בשתי אצבעותיו... שתי גפה בשתי אצבעותיו זה גפיים? זה כדי לתפוס אותו, השאלה איזה אצבעותיו. לא, לא, זה הגפיים. זה רגליים. זה גפיים. זה גפיים, וזה מה? רגליים. רגליים, בטח. אוקיי, יש שתי גפה בשתי אצבעותיו. בשתי רגליים, בשתי אצבעותיו. אז זה ברור מה זה גפיים, מה זה רגליים? אוקיי. אז הוא הבין ככה. הוא הבין שאתה צריך לקחת... בין זה לזה, מה זה בין שתי אצבעותיו? בין שתי אצבעות. אז זה חייב להיות שאחד הוא בין זה לזה ואחד הוא בין זה לזה. אין חוכמות. כן. על זה אפשר להתווכח. זה השיטה, זה שיטה בגמרא. השאלה, בדיוק. זה על הרב זוטרא בר טוביא, ככה עושים. אז זה הלכה כמוהו? רגע. הרמב״ם פוסק את זה? הרמב״ם אומר שככה צריך לעשות, אבל לא אומר איך בדיוק, לא מסביר. מה אומר בדיוק הרמב״ם? תפתח, תסתכל. תגיד איפה. בהלכות זה, ב... בהלכות חטאת עוף, בהלכות קורבנות, הלכות קורבנות, פרק 50 אני בטוח. אז זה פשוט, אני עזוב אותי רמב״ם. לא, אבל אתה תראה, תראה, יש משהו לא... אני רוצה רמב״ם, אוקיי? אני אתן לך גם כן רמב״ם. אני רמב״מיסט. הוא לא מביא פה? רק שנייה, אבל... תן לי רמב״ם, שנייה, אני רוצה להבין קודם כל. חבוד. ספר עבודה, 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 קורבנות, קורבנות. סליחה. איפה עבודה, מסע קורבנות. קורבן חטאת. כן, כן, אתה צריך לדעת איפה זה פרק. פרק חמישי תנסה רגע? כן. מה זה? נעשה כמו במובן של שעות הקודשים, קשירה בזרים. קודשי קודשים, עוד אחד קדימה, כמובן חטאת. פרק הבא או...? פרק הבא, כן. תנסה רגע פרק הבא. שישי? כן. העולה, אז תראה, תראה, תמשיכי למטה. נתחיל, הלאה, הלאה, הוצאת, הוצאת. הולך, נמצא את הסכין הראשון, בוא נגיעה על הצד. הלאה, הלאה. רגע, רגע, שלישי בעוקץ, עלה על איזה עולה רגיל.